ברוכים הבאים לעוד פינה של עידוד בבידוד! גם היום אנחנו ניקח חומרים שיש לכל אחד ואחת מאיתנו בבית. היום מה שאנחנו הולכים להכין זה סירות קטנות שאנחנו הולכים לעשות מרוץ סירות באמצעות נשיפה. איך אני אוהב סירות, יום. אז צריך צנצנות עם פקקים כאלה. עכשיו את הצנצנות עצמן שמים בפח הסגול, ואת המכסים שמים בפח הכתום. אז כל אחד שיעשה, ייקח צנצנת זכוכית, או לא משנה איזה צנצנת שיש לו בבית, ויעשה עם זה. וצריכים גם מקלוני עץ, זה יכול להיות קיסמים או מה שיש לכם בבית. ועוד משהו שצריכים בשביל לעשות בעצם את המפרסית, כן. זה או כאלה שיש להם מאחור הדבק, נכון. או ניירות רגילים, או לבד, זה יכול להיות כל מיני דברים. כל מוצר שיש לכם בבית. אני קודם כל רוצה להתחיל בזה שאני רוצה שהבסיס שלי של הסירה, אם כאילו ממבט מלמעלה, יהיה נצנצים. אני שם כאן דבק ממש בבסיס של הספינה שלי. מה שאני רוצה לעשות בבסיס שלי, אני רוצה לעשות כוכבים. אבל מה מצלמת הילדים בבית? איך עושים שבלונה הכי פשוטה, גם בלי השבלונות המוכנות? אז אפשר לקחת באמת מדבקות רגילות או בריסטולים, לגזור אותם בצורות, ואז עם פונפון וגואש, פשוט לייצר שבלונות. אני שם בבסיס שלי. אני גוזר את השבלונה כדי מלא כוכבים, ממש כמו מלח גס. שתתאים לי. פשוט שימו כזה כוכבים. אני כבר מתקדם עם הבסיס שלי, אז לקחתי את המקל הברדרד. ובעזרת דבק חם, אני הולך להדביק את הבסיס שלו. אני שם קצת שחור על הפונפון, אני משתמש בפונפון בתור ספוג, ואני בעצם ככה מתופף על השבלונה. אז בעצם איך עושים דגל? זה נורא נורא פשוט. אנחנו בעצם יוצרים צורה של, שמורכבת משני משולשים. ליאון, אתה לא מאמין מה יצא. תראה לי, מושלם. מושלם, כוכבים. כי הוא שלי דעת עשה, אבל כי הוא שלך גם חמור. ממש לא. ותראו. איזה מושלם יצא לי, בבקשה. יואב מסיימת שם. מה זה הדגל הענק הזה, יואב? זה דגל מאמי. אתה מה זה מגזים? שעת בלילה, יצחק. לא, מאמי, מפרסית עם דגל קטן. אז בינתיים שיואב מסיימת שלו, אני הכינותי מראש קערה מלאה במים. אומייגאד. אימא לי, זה עליך! תראה איזה מושלם זה. הוא אפילו לא נבעל. עשיתי שיהיה קצת רווח כדי שזה יצא, כאילו יש לה שתי מפרסים. אוי, חמוד. אז הגיע הזמן להניח את זה במים. אומייגאד! זה שט! זה שט! ועכשיו אנחנו עושים... ניצחתי! אין לי כוח לילד הזה, באמת אין לי כוח. עד כאן עוד פינה של ממחזרים עם ליאון ויואב, וכמובן שאל תשכחו בסוף לפרק את המשחק, כי הפקקים הולכים לפח הכתום! כתום! אז הנה, בבקשה, פירקתי. וכל שאר החומרים לפח ה... ירוק. עד כאן עוד פינה של עידוד בבידוד. פאולה וליאון, נתראה בפרק הבא, ועד אז לא לשכוח למחזר, זה מאוד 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 חשוב, אוהבים אתכם. ביי יוש.